לבונקר שמקומם עכשיו הבית כנסת הספרדי. מתבקשים להגיע לבית כנסת הספרדי. צה"ל עומד להתחיל בפיצוץ הבונקרים, תהיה סכנת נפשות. הזמן דחק היום לחיילי צה"ל. בשעות הצהריים, כך לפי התכנון, תסתיים מלאכת הריסת העיר. מבנים יפוצצו. מעל האנדרטה בימית 15 סטודנטים. 3 חיילים מפנים אותם בלי כל התנגדות. קבוצת הסטודנטים בראשה צחי הנגבי הבטיחה עוד אתמול שלא תשתמש בכוח. זהו אקט הפגנתי בלבד, אמרו לי המתבצרים במגדל. כך היה. פעם אחר פעם מונפת הזרוע הארוכה של המנוף. כשהם מובלים לניידת המשטרה, מחבקים הצעירים את החיילים המפנים. מישהו מזיל דמעה. ראינו שהאלימות לא הועילה פה למאבק של עצירת הנסיגה, אלא להפך. היא הכבידה על המאבק והיא עוררה התנגדות רצינית גם בקרב החיילים שפעלו פה וגם בקרב העם בחוץ. הסטודנטים אומרים הפינוי יהיה מכובד. מרמקול בראש המגדל משמיעים אחרוני המתבצרים את ההמנון. קהל רב, מתנגדי הנסיגה, חיילים ועיתונאים ניצבים בדום. בין הריסות העיר, בתוך גלי האבנים, נותר שלם רק הבונקר בו התבצרו אנשיו של הרב מאיר כהנא. כשנכנסו למקלט, הייתה עיר סביבם. כשיפונו, לא יאמינו למראה עיניהם. אתם מתכוונים לצאת עכשיו מרצונכם? יחידה מובחרת בצה"ל נערכה לפריצה לבונקר. המתח רב, למרות הבטחותיו של הרב כהנא, כי שכנע את אנשיו שלו להתאבד. כל יודעים כי כוונותיהם של המתבצרים שלא לאפשר פינוים רציניות. 3 פעמים מנסים החיילים לפרוץ את דלתות הפלדה והבטון במשיכת שרשרות הקשורות לדחפורים. 3 פעמים נכשלים והשרשרות נקראות. למקום מביאים פטיש אוויר ענק ומתחילים בקידוח חור בקיר החיצוני. אלוף פיקוד הדרום, האלוף חיים ארז, חוזה מקרוב במתרחש. פעולת פינוי הבונקר מתבצעת במהירות. החיילים פורצים לתוך פתח המילוט של המקלט ושוטפים בזרנוק מים את המתנגדים. מן הפתח הנוסף חודרים עוד חיילים, ובתום מאבק משתלטים על חברי הקבוצה ובראשם הרב מאיר כהנא. במהלך ההשתלטות נחבלים קל מספר מתבצרים. בשלב זה החלו שוטרי משמר הגבול שהבטחו מסביב לנהוג בגסות באנשי התקשורת. גם אתה לא מצלם. בוא'נה, תגיד לי, אתה השתגעת? אתה לא מצלמים. לא מצלמים. אני בא מרחוק. בניגוד להוראות ניסו השוטרים למנוע צילום ופגעו באלימות גם בצוות הטלוויזיה הישראלית. לך מכאן! חייל. 8 גברים ו3 נשים הוצאו במהירות מן המקלט ונגררו כשידיהם כבולות באזיקים אל ניידות המשטרה שהמתינו בסמוך. בשעות הצהריים נותרה ימית ריקה ממתנגדי הנסיגה. עיר חרבה, מעלה עשן והריסותיה נראים למרחוק. תמונות אחרונות של עיר שהייתה ונמחקה מעל פני האדמה. מרבית כוחות הביטחון החלו עוזבים את המקום, גם עיתונאים ואזרחים נקראו לצאת. 70 פיצוצים אדירים החריבו את שארית המבנים.
משפחת פרחן, המשפחה האחרונה מוותיקי החבל ומראשי התנועה לעצירת הנסיגה בסיני, החלה במסע רגלי. לאורך הדרך המוליכה מעבר לקו הירוק, עולה משפחת פרחן לירושלים בצעדת אבל הפגנתית.